לפני שאתם מתפשטים יש לי הודעה קטנה. לא התכוונו להודיע על זה דווקא הלילה, אבל אין אותם לשמור על הדבר בסוד. במנסורין, מרים ואני נגור גואל נפרד. שניכם תגורו לבד? גואל משלנו. אתה רוצה שהקבוצה תשב לדון על זה עכשיו? לא. זאת פשוט הודעה. תתפלאי נחמה, אבל אני לא מופתעת. אני באמת מתפלאת? אפרים הצליח להסתיר את זה כל כך יפה מהקבוצה, עד שחשבתי שהוא הצליח להסתיר את זה גם ממך. לא רצינו לפגוע באף אחד. היינו רוצים שלכולם יהיה טוב. גם אני לא רוצה לגרום רע לך ולאפרים, ואני גם לא רוצה שיהיה לי רע. רק חשבתי שיש ערך לחיים בקבוצה, אם כל אחד חי גם בשביל האחר ולא רק בשביל עצמו. אבל כנראה שטעיתי. מחר מישהו יגיד שהוא רוצה לאכול לבד, כי לא נוהה איך שאני אוכל. ומישהו יגיד שהוא מצא עבודה יותר מעניינת. אני מעדיפה לשבור את זה עד הסוף. למה לשבור? כדי שאני מרגישה את עצמי כמו מצורעת. טוב, כנראה שככה זה. יש אנשים שלא צריכים לנקוף אצבע וכולם אוהבים אותם. ויש כאלה שנגזר עליהם לבלות את כל חייהם בעמל ובמאמץ כדי לזכות בפינה בעולם. ובמקרה הטוב אולי, אולי, קצת הערכה. למה את אומרת את זה? כדי שנועדתי להיות מין בהמת סבל כזאת שתזכה להערכה. ואני לא רוצה. גם אני יכולה להיות מין אגואיסטית כזאת שתמצא לגבר שיוהב אותה ושכל העולם ילך להזזל עם הסבל והאיסורים שלי עד הגבול הבטוח והמבוצר של הקן שלי ושם, שיתפגר. הייתי רוצה לברוח לאיזה אי בודד ולמות שם. את לא אשמה שהם אוהבים אותך כמו שהם אוהבים. וגם אני לא אשמה. אתם חושבים שלא ידעתי שאף אחד לא הולך איתי עד הסוף? ידעתי. עכשיו אני מבינה שזה יכול לקרות רק בין שני אנשים שמתמסרים זה לזה. תסגרי את הקן שלך לגמרי ותתייחי אותו ביתית. ששום ציפור זרה לא תחדור. ששום קול לא יחדור. למה? אני בכלל לא חושבת שאתה צריך לגמור את כל היחסים האחרים. ואם שיפרה תגיד לאפרים שהיא רוצה לבלות איתו לילה? או להפך, אם מתחשק לך לבלות לילה עם משה. גם אם מרים תסכים, אני לא אסכים. אבל מרים היא בן אדם חופשי, לא? עוד אין לך בעלות על הלב שלה. יש גם גבול החופש. הוא לא רוצה בעלות על הלב שלה. הוא רוצה בעלות רק על הביציות שלה. תרשה לי לשאול אותך שאלה, משה. איך אתה מעז לדבר על מה שיש ביני לבין מרים? איך אתה מעז לתקוע את העוקץ שלך לתחום הרגיש והעדין ביותר של חיי אנשים אחרים? איך? אין לי קודש קודשים בחיים שלי. החיים שלי הם חול מוחלט מתחילתם ועד סופם. כל מי שינסה להקיף את עצמו בחומות של קדושה, אני ארוס אותם בשמחה ובלי נקיפות מצפון. יפה מאוד! אז בואו נתפשט! זה מתרה, זה נעים, זה אפילו הולם את אקלים הארץ! בואו נתפשט בציון! בואו נתפשט בציון! קשה לי לעלות על הדעת סיסמה מעוררת יותר מזו. בכלל, אני מציע לעלות דרומים על אדמת מנסורים. הריסים יראו ויברחו מאוד פחד. אתה אינך רוצה לראות לאן הגענו ואיפה אנחנו חיים? אתה אינך רוצה לראות! מחר נצטרך לצאת על הסכנה ואולי למות! אני מבקש שתדברו אליי. אדם שזועק אליכם, תביטו בי עין בעין. אחרת מעין תיקחו את הכוח לשלוח אותי מחר להרוג ולהרג. ומה תגידו לי? עם? מולדת? היסטוריה? מה? מה אתה מזלזל במולדת? בעם, בהיסטוריה, מי אתה שתזלזל? רק מי שאוהב את הארץ, אהבה עזה. הוא מבין את סודה, הוא מרגיש לרוחה הארץ. לא צריכה שיואהבו אותה. הארץ היא חומר. אין לה נפש ואין לה נשמה, רק לאדם יש. אני מציץ לתוך הנשמה שלי ואני לא מוצא שם לא עם, לא מולדת ולא היסטוריה. רק תשוקה עזה לחיות כאדם עם בני אדם. ממה אתם מפחדים? מה תאבדו? אגו נפוח ש...
מתפרנס משקרים קטנים, מה? ואם נתפשט, נגאל את עצמנו מכל הסכנות האלה? מה פתאום נתפשט? עכשיו אתה מתחרט. אתה בעצמך נבהל מההצעות שלך. אני לא הצעתי להתפשט. מה אתה רוצה שנעשה? שנפסיק לפטפט. שנסיר את הקליפות ונתחיל להכיר אחד את השני. אז תתחיל אתה, תיתן לנו דוגמה. אני לא בטוח שצריך לעשות את זה בדיבורים. אז איך? מה זה להכיר אחד את השני? אולי בשתיקה. קודם הצעת להתפשט. אחר כך חזרת בעצמך. כשאפריים דיבר בזכות השתיקה, עשית ממנו צחוק. ועכשיו אתה מרים את דגל השתיקה. סלח לי, משה. אתה לא יודע מה שאתה רוצה. גם לי יש הרגשה לא טובה. אתה עשית דבר נורא הערב. אתה מטלטל אותנו לדברים שאתה בעצמך לא יודע עליהם כלום. אל תתפסו אותו במילים. הוא רוצה לסגת? תנו לו לסגת בכבוד. הנסיגות המכובדות שייכות לפסיכיקה שלך, אפריים. עוד מומחה לפסיכיקה שלי. אתה תמיד משתלח במין אומץ לעשות מעשים. עכשיו אתה לבד! אין אבא שישמור! פסיכיקה שבין טובים מפונה. תרשה לי לא לדבר על הפסיכיקה שלך. אדרבה, דבר עליה! אתה כולך קומפלקס נחיתות. אין לי מה להגיד לך יותר. אסור לקבוצה לרדת מההר לפני שנתחיל להבין את עצמנו. אחרת נגרום אסונות. אבל מה זה להבין את עצמנו? אני לא מבינה. אנחנו רוצים ליצור אדם חדש. בשביל זה צריך לפתוח הכל, להרוס הכל, לצאת נקיים. טבולה ראסה. הוא צודק, אני על הקומפלקסים שלי בכלל עוד לא התחלתי לדבר. נפתלי, זה לא הזמן. אני מסכים עם משה, אני מרגיש שאם אני אצא בהרגשה כזאת יקרה דבר לא טוב. יש במעין יצר מוות, חתך לא. נפתלי, די! פעם אחת תפסיק להתלוצץ. לא, אני לא אפסיק. משה, תתחיל ראשון, אנחנו נלך אחריך. בן אדם לא יכול לעשות את זה בעצמו. אני צריך שתעזרו לי בזה. גם אני רוצה שתעשו לי את זה, אבל איך? גם אני. כל הזמן אני מתהלכת בהרגשה שאני טועה, והתשובה לא יכולה לבוא ממני. אז אולי... אולי צריך פשוט לשבת, לשתוק ולהתבונן. ומה תגלו אחרי שתתבוננו אחד בשני שבוע שלם? הם יגלו שבאף יש שני מחיריים ושמכל צד של הראש יש עוד. מה את צוחקת? משה, אולי אנחנו באמת צריכים לעשות את מה שאתה אומר. אבל אנחנו מוכרחים לרדת מחר מהעם. את כל זה נעשה שם, נעשה את זה שם במנסורים. הרגע שלנו הגיע. מצפים איתנו ועיני התנועה נשואות אליהם. אתה מניף דגלים ואתה קורא אותם. אנחנו רוצים להאמין, אנחנו חייבים להאמין. אני לא אתן לאף אחד מכם לעשות מניפסט. אני לא יורה מחר למנסורים! משה, אתה לא יכול לעשות לנו את זה. אתה מפרק את הקבוצה! תעשו מה שאתם רוצים. אני לא יורה. חברים, אני מכבד את ההחלטה של משה. אבל גם אם אני אשאר מחר לבד, אני יורד מהר. אני הולך למנסורים, אז מה אני הגיע? גם אני. מה איתך, נפתלי? אני הולכת. אתה תישאר לבד ואנחנו נרד בלעדיך? אתם יכולים ללכת בלעדיי. לכם דוחק מאוד לעשות משהו. להוכיח משהו למישהו. אני עזבתי. אבא, חיית, אני, חולה ומבולבל. אין לי צורך להוכיח שום דבר לאף אחד. זה לא הוגן מה שאתה אומר לנו. אתה יודע למה באתי הנה? אני ראיתי מקרוב את הפוגרום בלבון. אני ראיתי אם יהודייה, רצה ברחוב עם עגלת תינוק ועיניים של חיה נרדפת. לא יודעת לאן לפנות, ימינה או שמאלה. בגלל זה אני כאן. בגלל זה אני ארד מחר. לא בגלל שאני רוצה להוכיח משהו למישהו. אנחנו לא ניתן לך להישאר. אנחנו ניקח אותך איתנו בכוח, אנחנו נשקיע אותך בספירט, נכבול אותך בחוטונות של משוגעים, ואנחנו ניקח אותך איתנו למנסורין או לאן שהשטן רק ידחוף אותנו.